אני מכיר שניים שהיו חברותות וחשבו שזה מאוד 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 מתאים. ובסוף היה נורא קשה, ובסוף היה טוב. יעקב ועשיו, הם היו תאומים. מה יכול להיות יותר חברותא מתאומים? אבל הם לא היו תאומים זהים. שאלה ראשונה, והתרוצצו הבנים בקרבה. פתרי תורה, נפרקס לצאת. פתרי עבודה זרה, זה מפרקס לצאת. הכיצד? אז אין בחירה חופשית? זה כבר נקבע בבטן? אז מה רוצים ממנו? מה רוצים מהם? פירוש שני של רש"י, רבים על שתי עולמות. על העולם הזה ועל העולם הבא. על העולם הזה אני מבין, אני שולט. אבל עולם הבא אפשר להריב? הרי עולם הבא, הקדוש ברוך הוא נותן לכל אדם, לפי זכויותיו. אי אפשר לקנות וכולו וכולו. שאלה ג' ומה זה חשוב שהוא אוחז בכבשיו? מה זה משנה? כן אוחז, לא אוחז. ועוד. בשביל נזיד עדשים הוא מכר את הבכורה. וזה גרוש אם נזיג על זה. הוא לא רוצה את הבכורה, שייתן לו. הוא רוצה שישמור. הוא רוצה את הבכורה, הוא מוכן במזיד עדשים. זה לא מובן. ובכלל, איך אפשר להעביר בכורה? קיצור, מה זה הנה אני הולך למות? הוא לא הולך למות, הוא צעיר. הכל מוקשה סביב סביב. תשובה. הם תאומים, והם באמת מיועדים להיות יחד. ואהבה, ואהבה, ואחווה, ושלום ורעות. שניהם חשובים, שניהם נצרכים, שניהם יצירה אלוקית. הם צריכים להיות יחד כמו תאומים. ומה שעשיו התגלגל לכיוון לא טוב, זה בחירה חופשית שלו. ומה שיעקב אבינו התגלגל טוב, זה בחירה חופשית שלו. כן, אבל תגידו, עשיו, הייתה לו התחלה בעייתית. ויעקב אבינו התחלה טובה. אז מה? מי שיש לו התחלה בעייתית, יש לו בחירה חופשית, הוא יכול לעלות ולטפס, אלא זה יותר קשה. ומי שיש לו התחלה טובה, יותר קל. קושיה. ולמה לזה יותר קשה? לפום צרך אגרה. אז למה לזה יותר קל? אין לו לפום צרך אגרה. לא. הוא צריך גם להתאמץ מאוד. לטפס יותר גבוה, יותר גבוה. אבל אין ציפייה זהה לשניהם. שניהם יכולים להיות צדיקים, שניהם רשעים, לפי בחירתם. ולעתיד לבוא, יעקב ועשיו יהיו חברים. כי מובא באגרות, שם הזוהר, ראשו
כידוע, ראשו של עשיו, קבור במערת המכפלה. לא כולו, ראשו. מה פירוש ראשו? החלק העליון של עשיו. הוא עם הקודש. ועם החלק הנמוך של יעקב אבינו, כן, אוחז בעקב עשיו. הוא לא עשיו, אבל הוא אוחז בעקב. קצת עשיו. מה תפקידיהם? ידוע. עשיו הוא עשוי. עושה דברים, מושלם בדברים, טוב בדברים. יעקב הוא איש שדה, איש סעיד, איש מעשי. ויעקב אבינו, איש תם, יושב על זה. תם אין הכוונה נאיבי, אלא שלם וטוב, וקדושתי ורוחני. הידיים ידי עשיו, איש מעשה, פועל. יעקב אבינו, הכל כל יעקב. הכל מדבר, מברר, הכל הוא רוחני. הזכרנו את דבר הרמב״ם. אתה מדבר, אל תצוק כמו בהמות בשוק. ומטה, צועקים, אתה לא יכול לדבר בשקט. חברותה אפשר לצעוק, אבל לא יותר מדי. זה מפריע לכם. הכל כל יעקב, ואדם ידי עשיו. כי העולם מורכב משניים. גם האדם מורכב משניים. גוף ונשמה. גשמיות ורוחניות. אור וכלי. פרי, אור וכלי. קליפה וכלי ופרי. אם אין קליפה לתפוז, הוא אבוד. אבל אם יש רק קליפה, זה לא שווה. קין, השומר הכי אנוכי, אני לא רוצה להיות רק קליפה. שניהם נוכחים. אבל זה במציאות העולמית, נזיד עדשים, זה גשמי, זה אוכל, זה מה שמן אותו בחיים, אוכל, נכון? אם אין קמח אין תורה, וצהל צועד על קיבתו, גם על קיבתו. אדום, זה חיצוני אדום. הליטני מן האדום האדום. מה זה משנה אם הוא אדום או כחול או ירוק? חשוב מה שיש בפנים, חיצוני. העולם הגשמי, החיצוני, הוא אדום, זה בולט. אדום שופך דמים. גם דוד הוא אדום. אומר חז"ל, אבל הוא יפה עיניים. עדין נפש, עיניים טובות. הורג על דעת סנהדרין. צריך להרוג לפעמים. צריך כלכלה, צריך ביטחון, צריך לראות על האויבים. כל זה אלה תפקידים מעשיים. אני הולך למות. הגשמי מת. במדרש, כפר בתחיית המתים. יעקב אבינו, בגמרא, לא מת. כי הרוחני לא מת. יש לו אחיזה בנצח. ברכת עשיו, אדמה, ארץ, נכון? גשמיות. אז האדם הוא קרוע בין שניהם.
אדם הכללי, הכלל אנושי. אכן, זה נושא מאוד מסובך. אברהם אבינו, היו לו שני ילדים, ישמעאל ויצחק. טוב, טוב, טוב. ישמעאל סולק, יצחק בפנים. גם זה לא היה דבר קל. גם מסובך וזה. אבל יחסית הרבה יותר מיעקב ועשיו. יעקב, קודם כל, יצחק ורבקה, היא רבקה הכרה. הרבה הרבה שנים. אבל זה לא משנה. יצחק אבינו אוהב אותה. אפילו מלך פלישתים, מתעלף, אוהב אותה. לא, לא אישה אחר. לא. אוהב אותה. אף על פי שזה היה שידוך מוחלט. זה לא שידוך, אתה רוצה לפגוש בחורה, כן, אין לדבר. לא. אליעזר, תביא. נביא, אומרת, מי זה הבן אדם הזה שם? הוא מיוחד, זה יצחק. חיסתה פניה, נפלה מן הגמל. אמרה לו, אני אשתך. ברוכה הבאה. בואי לאוהל. זה השידוך המוחלט. שזה לא דבר פשוט. אחר כך אין להם ילדים. זה לא דבר פשוט. ואחר כך מריבה בבטן. כלומר, ותלך לדרוש את האלוהים. כלומר, רואו, הוזרתם מראש ששני התאומים האלה, במהותם הם תאומים, זה מלחמת עד. אבל בעצם, למה המלחמה התחילה כבר אז? שאלנו בחירה חופשית, טוב, עזוב בחירה חופשית. מהר"ל, זה בטבע. אנחנו, עם ישראל, ישתם, ישראלים, בטבע. והוא אשתה יש שדה בטבע. ולכן זה כבר מתבטא בעוברים. אז אם אנחנו אשתם יושבים בטבע, מה הזכות שלנו? אמרנו, בחירה חופשית, אפשר לקלקל. ואם עשיו זה, גם בחירה חופשית. מה, הוא איש מלחמה? אז מה? שרתי לכם, הוא איש כלכלה. מה? צריך אוכל. צריך שניהם. אבל אנחנו יודעים שזה מאוד מסובך. זה לא דבר פשוט. יצחק? למה יצחק אוהב את עשיו? להציל אותו. לעזור לו. ואת יעקב הוא לא אוהב. לא צריך לכתוב שהוא אוהב את יעקב, זה עלבון לאינטליגנציה, ודאי שהוא אוהב את יעקב. חידוש שהוא אוהב את עשיו. לעזור לעשיו. להתגבר, לחלץ, להתרומם. רבקה, זה לא ילך. זה לא ילך. זה עצוב מאוד, זה לא ילך. מה נעשה? אבל יצחק רוצה לתת לו ברכה, כי הוא איש מעשה. כדי להקים מדינת ישראל, אי אפשר עם אברך משי. צריך אנשים חזקים, פועלים ועושים. אפילו בספר אורות. רשעים צריך. רשעים. בגלות, אוי ובוי, נעלמו לנו הרשעים.
מה נעשה? חזרו רשעים. הרשעים, הם מזיזים עניינים. איגרת הרב קוק, אנחנו דתיים רוצים להקים יישוב. לא תצליחו. כי אתם עושים הכל לשמה. וזה חולשה. בסוף הקימו יישוב אחד דתי. מאמר העריה, הוא מתעלף. שקויאר, וזה. אדם רוחני. זה לא בשבילו הדברים האלה. לכן, עשיו אמר, יצחק אבינו אמר, שיהיה ככה, הוא יוכל להנהיג מדינה, בעזרת השם יעשה תשובה. רבקה, הוא יעשה תשובה, ייקח זמן, עתיד לבוא, כרגע הוא לא יעשה תשובה. המאבק הזה, בין הרוח ובין החומר, הוא חורז את כל ההיסטוריה האלוקית. הייחוד ביניהם היה ייחוד הרבה פעמים. ברית הכס והמזבח. הכס, המלך. המזבח, הקרדינל. הייתה ברית. כלומר, הכס נותן למזבח, לדתיים, לנוצרים, כסף, לכנסיות. לעומת זאת, הם מצהירים ברבים שהמלך הוא מלך על פי האל. אסור לפגוע בו. אסור, אסור, אסור. עסק מעולה. לא, לא, לא. זה הכל מושחת. זה התפוצץ. עד שהבלתי נסבל הפרדת דת ומדינה. כלומר, הדת והמדינה להפריד, להפריד. הם יהיו יחד, זה לא ילך. הרב ציודה היה נוסע לחוץ לארץ בפקודת הרב קוק, להיפגש עם רבנים גדולים, להסביר מה אומר הרב קוק. היה נוסע בספינה, במחלקה האחרונה, שישנים על הסיפון. מביא אוכל סיוד. אבל תמורת כמה גרושים, היה סוחר מיטות של מלאכים. המלאכים זה בתורנות, ויש מיטה. ספינה איטלקית. צעירים. אתאיסטים קומוניסטים. יום אחד ראו אותו בחדר. עטור עם טלית ותפילין. אמרו לו, מה? אדם משכיל כמוך, עסוק בעניינים כאלה, מטופשים, מיושנים, פרימיטיביים? כמובן, הוא לא ענה. אחרי התפילה, הוא אמר, אתם רוצים לדבר איתי על זה? כן, שוב. נכון, נכון, אתם שונאים את הדת? כן. שנאת מוות? כן. למה אתם שונאים את הדת? אתם מכירים את הדת? אתם למדתם באוניברסיטה מחקר השוואתי של הדתות? לא. אז אגיד לכם למה אתם שונאים את הדת. כי הדת עשתה יד אחת עם הקפיטליזם. הם אומרים נכון, זאת הסיבה. היא עזרה לעשירים, לרעת העניים. אנחנו שונאים אותה. אמר להם, אבל בתורה זה לא ככה. תראו, התורה מגנה על העניים, עוזרת לעניים, מחלצת עניים. עוד מצווה, עוד מצווה, עוד מצווה, עוד מצווה. בסוף אמרו לו, אתה צודק. אנחנו שמים לב. הרבנים הם לא שמנים כמו הכמרים. הוא אמר, אז אני יכול להניח תפילין? בסדר. כלומר, הברית הזאת, בין הכס למזבח, בין הכסף למזבח, זה לא עלה יפה.
השתמשו בדת לרע, הדת השתמשה בשלטון, להרוג, מלחמות דת. 8-9 מיליון הרוגים מלחמות דת בסטליה ובגרמניה, אפילו באנגליה, לא רחוק. מלחמת דת, פרוטסטנטים, קדולים, הלכו מכות. אמרו די די די, הפרדת דת ומדינה. עשיו פה, יעקב פה, הוא לא קרב זה אל זה כל הלילה. השידוך לא הולך. אז מה יהיה? זה שאלה של כל אחד. פרטי, אני. יש לי גוף, יש לי רוח. והם נלחמים זה בזה. באדם אחד. בעצם תאומים זה אדם אחד. יש אפילו תאומים מחוברים וזה, אחים סיאמים, ניתוח כדי להפריד. זה אדם אחד עם צד כזה, צד כזה, הפרדה. וכל אחד. יש לו חלק יעקב, חלק עשיו. ארוחה, חלק עשיו, ותיאבון. ברכת המזון, חלק יעקב. אדם הוא קרוע. וגם המדינה קרועה שלנו, אנשי הרוח ואנשי החומר. עד היום, מתחים קשים מאוד. אבל הפתרון אצלנו, הגויים לא יצליחו לפתור את זה. אנחנו נצליח, אנחנו מצליחים. יראו שאנחנו מצליחים, גם הם יצליחו. איך אנחנו נצליח? כי יש לנו חלק יעקבי, חלק עשיוי. יעקב אבינו, אני חוזר, אחי יוולד יוסף, נולד מפצו של עשיו. יוסף הוא העשיו שלנו, אבל עשיו צדיק. כלכלה, ארגון, שיבולים, שיבולים זה כלכלה, כוכבים, זה שלטון, אבל הוא צדיק. אתה רואה? אפשר. ויהודה, הייתה יהודה לקודשו. רש"י, יהודה למד תורה, ברור. יוסף, אביו גם לימד אותו חוכמת שם ועבר, חוכמה כללית. גם ביניהם זה לא הלך. בסוף, שלום. הרב קוק במאמר, המספד בירושלים. מדינת ישראל, מדינת יהודה. מדינת ישראל, כישרונית, בארגון, במלחמה, בכלכלה. מדינת יהודה, ירושלים, הזה. חנונים. ולא מסתדרים יחד. וגם בימינו, כמובן, מי שולט ראשון? עשיו. מי שולט בסוף? יעקב. ורב יעבוד צעיר. כמובן, האמרה הזאת מאוד מעצבנת את הרב, שהוא יעבוד צעיר. עובדה, הוא בעל הבית. יש לו כוח, עשיו, יש לו צבא. יכול לחסל את יעקב אבינו. בהתחלה, עשיו. אחר כך, יעקב. בא, נולד ילד קטן, בהתחלה הגוף. אוכל, שותה, ישן, מרטיב. אחר כך, הרוח. מדינת ישראל, בהתחלה, החומר. אורות עמוד פדלת. מקובלים אנו. שמרידה רוחנית תהיה בארץ ישראל. מרידה נגד הרוח. נגד, מרידה. בארץ ישראל, ישראל, בפרק שהתחלת תחיית האומה תתעורר לבוא. השלווה הגשמית, שתבוא לחלק מהאומה, תקטין את הנשמה, ויבואו ימים שהשאיפה לאידאלים נישאים וקדושים תחדל, וממילא ירד הרוח וישקע.
הרוח ישכב, חומר, שלווה, לא אידיאלים. עד אשר יבוא שר, ויפוך מהפכה, וירעס בעליל, כי חוסן ישראל הוא בקודש עולמים, ואור השם ותורתו, וחשק האורה הרוחנית. מתי זה יהיה? אנחנו לא יודעים, אבל זה יהיה. כמו שיעקב ויהודה השלימו, גם עכשיו, אנשי יהודה, יעקב ויוסף השלימו, אנשי יהודה, אנשי יוסף, הם ישלימו. גוף בלי נשמה, זה בהמה. נשמה בלי גוף, זה שד. זה משהו מוזר, שמרחב. המתח הזה, הוא מתחיל כבר בעולמים. לפני בריאת העולם, אור וכלי, אורות וכלים. השם מכניס אורות בתוך כלים. דיון אצל חכמי הרזים. רבי משה קורדובר בספר פרדס רימונים, האם הספירות הם אורות או כלים? הוא פוסק גם וגם. נשמת הספירות זה אורות, גוף הספירות זה כלים. וארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. תיקון אזור, תיקון למד. דא רוחא דמלכא משיחא. שמרחף על פני המים. זה המתח. הוא לא רק נעוץ בעם ישראל של היום. הוא כבר נעוץ בין יוסף ואחיו, בין יעקב ועשיו. כבר נעוץ בעולם, בהוויה. אבל הקדוש ברוך הוא יודע לעשות, כמובן, את הייחוד הזה. על ידינו, בעבודתנו, רמח"ל, דעת תבונות, הנהגת הייחוד. ביום ההוא, יהיה השם אחד ושמו אחד. יעקב, הראש של עשיו, הוא קדוש, מערת המכפלה. יעקב אבינו אוחז בעקב, כי הוא צריך את עשיו. אבל לא להפוך לעשיו, עקב, קצת. ביעקב יש קצת עשיו, ובעשיו יש קצת יעקב. ומתוך כך מתחברים. אחרת אי אפשר. הקדוש ברוך הוא עושה שלום בין אש ומים. נגיד, עושה שלום בין בין חסד וגבורה. זה אפשרי, כי בגבורה יש קצת חסד, ובחסד גבורה. ספירת העומר, גבורה שבחסד, חסד זה בגבורה. איש ואישה, פקדם בזה ויכוחים. לא אבריחים פה, שיבה אחרת. אבל אפשר לחבר, כי באיש יש קצת אישה. ובאישה יש קצת איש. לכן יכולים להתחבר. הדבר הזה, ראו זרתם, שזה יהיה. כבר בבטן של רבקה אמנו, היא מרגישה שזה לא סתם, איך קוראים לזה, שמירת הריון. ותדרוש, איך תדרוש את האלוהים.
טוב, אשרינו וארצינו, שלאט לאט הולכים הדודים ומתחברים. מה רשום לי פה? איפה הפתק הזה? גבורות השם סמר זין. זה מקורות. גור אריה במדבר כף הלב למדהד. דרוש על המצוות. גבורות השם כף תת. נצח ישראל תת וב. אז מי שזה מעניין אותו, עיין שם. ושם, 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 ושם. גם המאמר של הרב קוק, המספד בירושלים, וגם הספר מדבר שור, אריכות גדולה מאוד, על יעקב ועשיו. טוב, עד כאן.